למה הכל בלאגים? אתה מכיר את טיקטוק עם מדוזה? וואלה, ראיתי יותר בטיקטוק, כן. אחלה בחור. 3 דקות האיבנט, סבב. עומר, תמשיך להיות פעיל, תקבל עוקב, עומר. הוא עשה נסכם, באמת? מה השם שלי? אלון ג'י 7777. על 4 לגרנדה. בוא, אוקיי, הוא גם נכנסתי לשרת עכשיו, דאם. אוקיי, רגע, הוא נכנסתי לשרת. אוקיי, רגע, אני רוצה למצוא שרת אחר עכשיו פרטי. אני רוצה למצוא שרת אחר פרטי. רגע. איפה השרת הפרטי שלי? איפה השרת הפרטי שלי? אוקיי, אביב, לא להיכנס! לא, עידן, אני רוצה אחד לבד. ככה, אנחנו לא נצטרך להתחלק. אני רוצה לקחת הכל לעצמי פשוט, כי אין לי כלום כבר, אין לי כלום. מתי מתחיל? עוד 2 דקות. השודי ברובלוקס. אחרי האיבנט צופים, אחרי האיבנט. אני לא יכול עכשיו לאשר אתכם. כולם על שימו בינתיים בלייקים. עידן, אתה יכול לרשום לי את השם שלך בפרטי? זה שלח את הג'י הגדול? אתה יכול לרשום לי את השם שלך? בטוח יוצא סיקרטים? יצא סיקרט אחד לפחות, כן. יצא סיקרט אחד לפחות. אחד לפחות יצא. עידן, אתה יכול לרשום לי בפרטי? יודע מה, פשוט תעתיק את זה, חכה רגע. עידן 243 321. אוקיי, אושרת. עוד דקה יש איבנט צופים. באיזה ימים שאיבנטים? ביום שלישי, בשישי ובשבת נראה לי. לרוב בשישי יש, ובשלישי יש, הוא עושה טאקו טיוזדיי, ובשבת לפעמים יש איבנט כבר. עוד דקה איבנט צופים. עוד דקה, וואלה, לא מאמין שעוד דקה איבנט עכשיו. עוד דקה איבנט כאילו אין מחר, מה זה דבר הזה? רגע, מה? 2600. 2600. וואו. 2600. חכו רגע צופים. אנחנו מחכים לאיבנט. עכשיו אמור להיות איבנט טוב. שמעתי בטיקטוק שזה איבנט טוב, אני לא יודע, אומרים שכל איבנט טוב. וואו. מי רוצה הקדשה צופים? מי רוצה הקדשה? על מן אביוז בעוד דקה, כן. הראשון ששם אוקיי מקבל הקדשה על הסיבוב צופים. מתחיל. הראשון ששם אוקיי מקבל הקדשה. קיצר, בוא נצטרך את זה. כן, בוא נקבל. אוקיי, לא אכפת לי. אוקיי, יאללה, שווינו דברים. Give me something good. סליחה רנטל. וואלה, די. אוקיי, זה מוכן עכשיו גם? אני רוצה שיביאו דברים טובים. עומר, מה הולך? חצי שעה אתה פה? יצא לך לייק בלוק מטורף? 2 לייק מטורף? 4 לחצי שעה? 4 לחצי... וואלה, WVL, רק אני רוצה שיהיה דברים טובים, אני רוצה דברים טובים. יצא לך בלאגי ספין, חזק. באיבנט מיד יסטרדי, וואלה, האיבנט היה מיד לגמרי. לא אשקר לכם, היה מיד. תודה רבה צ'אריזרד, מלך, מלכנו בצ'אט, מלך. יש עכשיו איבנט, הייתה רק אספוניול, מורי טודי, רק שיבינו דברים. אני רק רוצה להשיג דברים. אתה יכול להביא לי עוקב? עומר, שמת לייק בכל הסרטונים בטיקטוק? שים לייק בכל הסרטונים בטיקטוק. יאללה, אני רוצה דברים טובים. למה אצלך? אמרו לגרנדה? לא, הוא לא יביא לגרנדה בחיים. זה טוב מדי. נראה לי מוזר שעשים את זה פשוט. יאללה, קיצר, שיתחילו דברים טורפים. תאשר אותי. נכון, רגע, אני צריך להסתכל הפוך ברק. אני צריך להסתכל הפוך. רגע, יש פה מישהו?
רגע, יש פה מישהו בשרת שלי. יש פה מישהו בשרת שלי, אופס. אוקיי, אופס. בוא, יש מישהו בשרת שלי, יש ריבר. אופס, אוקיי. לא עשיתי שיהיה מישהו בשרת שלי. לא, דבר אליי. מה שרת שלך לאיבן? WBs, רגע, רייבה טריפי, טרופי? כן, דברים נדירים, אני יכול. קח קצת, אבל אני גם. ישראל ניסנקוס. קיצר, איפה הדברים מטורפים? דאם. אוקיי, WBs. אוקיי, רגע. נעשה לי lucky secret block. רגע, thank you for 1 billion visits. 1 billion visits. קיבלת לבקה? וואלה חזק. רגע, אני יכול להתחבא פה? אני מתחבא פה. עבדי 4 סיקרטים, עושה לי פורקנו, בננו, אין מצב. מה זה המזל הזה? לא, עולה פה עם מזל. למה זה לא זל? אוקיי. היי. מה יש לו בשרת בינתיים? אם אני להגים, כי יש עומס נראה לי בשרתים. אין לו כלום. אבל בוא אין כלום. כן! למה בלוק? כן, למה בלוק. לקי בלוק. רגע, אפשר? אני רוצה. לקי בלוק עם ספורט. אוקיי, אני אשאיר, יודעים מה? וואי, לא יודע, אוקיי, יודעים מה? אני נראה לי אצא מהשרת הזה, מהר. בוא, אני לא רוצה שיגנוב לי הכל. יאללה, בבקשה שיהיה פה איזה שרת נורמלי בלי אנשים. אוקיי, הנה. אמרי, בבקשה אל תיכנס לשרת שלך. אמרי. רגע, למה אין לי איבנט? צופים. למה אין לי איבנט? לא, ברו. איפה כל הדברים? אוקיי, נדפק לי הכל. באמת? אם אתה יוצא מתחדש הכל, יצאת ויש כפול 4 מזל. איזה עצבים. רגע, אז עכשיו לא היה לי איבנט בכלל? איזה עצבים. זאת אומרת שאין לי איבנט? יואו, חבל שיצאתי, בגלל שהוא הייתי בשרת. בואו, לוקח לי הכל. אין לך רק דברים חדשים? סבבה. יש לי איבנט? אוקיי, דברים חדשים, סבבה. רק שיוסיף דברים, רק שיעשה עוד דברים. כי יצא איתי מישהו שם בשרת והוא רק לוקח לי הכל, אין לי כוח. אין לי כפול 4? לא, יש לי. יש לי כפול 4. לקי בלוק, הנה לקי בלוק. יצא לקי בלוק, אבל למה של מיפיק? אני יכול לתת לך את הבן שלי? מה זאת אומרת בן שלי? לבה לוס, אורקלידוס? וואלה, כן. אוקיי, בוא נקנה את זה. לקי בלוק, יאללה, רק שיעשה עוד דברים, נו. יצאתי אם נכנסתי, סבבה. שאין לי מה לעשות, כנסי לשרת רגיל אז. אבל למה לא יוצא לי כלום? צופים, לא יוצא לי כלום. לא סורקליטוס? של הלאבה, לקנות את זה או לא, צופים? רגע, שזה יעלה את זה, לא, זה לא מעלה את זה. זה נשך את זה, לקנות את זה או לא, צופים? זה טוב? זה משהו חדש, לא? אלא שזה ינשור את זה רגע. הראשון ששר רוקים מקבל הקדשה על זה, אני קונה את זה. אבל שישים סיקרטים. כדי שזה יגיע לסוף, סבבה. אוקיי, יצא לכולם הטריאליטוס? סבבה. לא סורקליטוס, אני אקנה גם את זה. בומברדירו קרוקודילו. יצא לך 3 מיליון? באמת?
היית בלייבים אחרים, סבבה. יאללה, שיתחיל דברים, קיצר. אז מתחיל להיות משעמם. שיעשה עוד דברים. סתם נמות, תודה רבה. אתה רוצה את כל הבייס שלי? לא צריך, לא צריך. לא צריך את כל הבייס שלך, הכל בסדר. יאללה, קיצר, שיתחיל דברים, שיתחיל איבנטים. בואו, מה זה כל החתולים האלה? יום שלישי יש איבנט? כן. באיזה שעה איבנט ביום שלישי, מי שיודע? ב10 גם? דן, נשכת אורקללו. אורקללו נשר אותו. קיצר, למה הוא לא משגר שום דבר? לא ישר פעם... מה? For everyone? אורקללה, סופים! יצא לי אורקללה, אבל אני לא רוצה אורקללה, לא בא לי אורקללה. זה שאהב אותו. זה שאהב אותו. אוקיי, רק שזה יפגע בו. נשאר אותו. אומייגאד! זה נשאר אותו. זה מטורף, הורדת לי עוקב. אוקיי, ההחלטה שלך. הראשון ששם עוקב אני קונה את סופים. הראשון ששם עוקב אני קונה את זה. זה יותר טוב מטרללות טרללל? וואלה תכלס. אורקללה. יאללה נו. אוקיי, יש שם עדכון? כן, יש שם עדכון. יש עדכון סופים, יש עדכון. בסדר, בלגן על המסך שלי. מה אני שומע? סתם עוד אמות אתה יכול, כן אתה יכול. יאללה, אבל רק שיתחיל דברים טובים. למה זה כל כך גבוה עכשיו? אין לי מושג. יאללה, קיצריז סופים. Bombardino crocodilo. Trallallero trallallà. Tribi troppa triba. Troppa triba. Ton sabor. יו. עכשיו משחק בפורצד וואו. טום, מה הולך רוני ג'יטי, מה המצב? קרקדילה. גרגה כמה? מה הסאונדה בפיוז? מלא דברים גרועים נראה לי. בומבדילה קרקדילה. נורמן Lirila. Chimpanzini bananini. Wow. Ton sabor. לא אתה עונה לי, על מה לא נותן לך? בלרינה קפוצ'ינה, אבל רק שישגר דברים טובים. הוא לא משגר שום דבר טוב. בוא, תביא דברים טובים כבר! תום שיער. רק התחלנו. שיתחיל לשגר דברים טובים. האיבנט כבר 11 דקות. רגע, מתאו! יצא מתאו, צופים! תרים את מתאו, יצא מתאו, צופים! יצא מתאו. למה מתאו? נשאר אותו כבר. יצא מתאו, צופים! לא, אבל למה אף פעם לא נשאר אותו? למה כל הדמות שיוצאות גרועות, נו? היי! המטור ילך לי! מהר! לא, המטור ילך לי! לא!
לא! המטאור קיבל ריספון. בגלל... או, אופי פה. לא מאמין. המטאור למה הלך לי? איפה הסיקרטים כבר? Giraffa celeste. מה אכפת לי מג'ירפה סלסטרי? Giraffa celeste. מה אכפת לי מג'ירפה סלסטרי, נו? קומפליינט. Only spawn this once, חלש, דוד, למה האיבנטים שלו כאלה גרועים? למה סמי חלש? מה אני שומע? קרקר קלקורקור. יצא לי גולדן אחד כזה גם. תשים אותו בתור זה. יש לי קלקר קלקורקור, צופים. יצא לי גולדן קלקר קלקורקור. אוקיי, זה עוד שנגמר. אוקיי, אני אקנה את זה. Karker kar זה חדש? כן, זה חדש. קלקר קלקורקור. קרקר קלקורקור. הראשון ששמו עוקב מקבל הקדשה עליו, צופים. הראשון ששמו עוקב, תיקח. מה זה? וואו. מה זה אומר? מוצא מטאור, לא צריך. המחאה של הבאבל, איך זה נראה עליו? איך זה נראה עליו, אין לו ראש. אתה רוצה את זה? למה שום דבר טוב לא יצא, נו? בוא לא מבטיח שום דבר טוב לא יצא. לא יודע למה. אבל רק כיסא שמביא 3 מיליון? איש שומע. אוקיי, צ'אריזרד, אוקיי. שם נראה, אוקיי, תודה רבה. יאללה, מה הוא משגר אחרי זה, נו? מה הוא משגר? I'm reading chat, לגרנדה. תקרא לגרנדה. מה הוא כותב? הוא אומר שהוא קורא צ'אט. הוא אמר שהוא קרא צ'אט, צופים. אבל אני רוצה שיתחיל דברים. למה הוא לא מתחיל? למה לא? לא מבין למה לא. חייב לגרנדה, שישגר לגרנדה אחד, נו. גרייפוס. I know what to spawn. רק שישגר דברים טובים. לא חרדה. בוא, אני לא רוצה דברים... מה אכפת לי מזה? למה שמישהו ירצה את זה, נו? בוא, תשגר כבר דברים טובים. למה לא מזמן סיקרטים? מה זה בלאד רוד אספרסו סיניורה? לקנות את זה או לא, צופים? אני לא צריך את זה? אני גם לא רוצה את זה. מי רוצה את צופים? הראשון שם עוקב, אני קונה את זה בשבילו. אני קונה את זה בשבילכם, קיסר, יאללה, אני קונה את זה. אספרסו סיניורה. ואתה לא רוצה את זה? איך אין לך נובים פיצניני? איך לברון נוביני פיצניני? איפה אתה? באיזו עולם אתה חי? יש עכשיו איבנט? וואלה, כן. יש עכשיו איבנט, כן, צופים. אין לי רובלוקס, אין לי כוח לקבל במ פעם שישית. למה שקבל במ ברובלוקס? אבל ברו, זה כולה רובלוקס. זה לא כזה עמוק. לקי, מה יש לו מהבלוקים האלה, נו? למה הוא לא משגר דברים טובים? צופים, תגידו לי. בוא, תשגר כבר לדברים. חלש, וואלה, למה זה האיבנטים שלו חלשים? בוא בית עושה איבנט של כל דבר, אותו יום אותו דבר. כל יום אותו איבנט. תעשה דרגון? כן, תעשה דרגון. למה באמת הוא מבאס? בוא'נה, לא יצא כלום. לא יצא סיקרט אחד נראה לי, כל האיבנט הזה.
לא יצא סיקט כל היום הזה, לא יצא סיקט אחד. ברק, אני ישב באיבנט, אני לא יכול להביא לך. אני לא יכול להביא לך עכשיו, ברק. יצאת הכיסא הזה, אבל לא אכפת לי. שימפנזי ספידרי. לא, ברו. בוא למה משגר אותם כל הזמן. שיצא משהו טוב עליו, נו. אפשר את הכיסא? אולי אני אביא לך את הכיסא באמת. אוקיי, סיץ פור לבקה. למה לא יוצא עליו שיפור, נו? לא, בוא לא יוצא עליו פעם אחת אפילו שיפור. אוקיי, אני קונה את זה אבל. Scimpanzini spiderini. בוא נראה, או לבקה רגילה יצא לנו. אוקיי, לבקה של 1.5. אוקיי. עוד סיקרטים. עוד סיקרטים. יצא לך ריינבו, לא יצא לי כלום. זה מוד, זה לא. יצא לבקה, אני יודע. רק שיצא, תעשה. שגר עוד סיקרטים. הראשון יצא עוקב, אני קונה לסופים. La vacca Saturno סטורניטה. אוקיי, יאללה. וואו. יאללה. די להגיד זה כבר. בומברדירו קרוקודילו. טרללה. אפשר את זה? וואלה אפשר את זה. אולי אני אחלק אחרי הלייב, אולי מחר כבר. מחר נראה לי 100%. רק שיחלק עוד סיקרטים, כי אני צריך סיקרטים ללייב מחר, אני אחלק את זה לאנשים. go fast. וואו. בומברדירו קרוקודילו. בומברדירו קרוקודילו. בשם אחר הלייב באחד. אחד כאן. וואו. בומברדירו קרוקודילו. הראשון צרוקים אני מאשר אותו. אין לך למקום בייס? דר. כל הדברים. שימפנזי ספיני בנניני. שימפנזינו גננינו. טום סור. יאללה, יש לי מלא מקום בבייס. לא נראה כאן. תמו נשר אותו הפעם. מה אני עוקב? W. של המקה להביא לי? W. גטטיניו? מי זה גטטיניו? מי זה גטטיניו? צופים. מה? דאם! וואו. גטטיניו נאודיניו. מה הוא כתב? הוא שיגר את החתול הזה. טרללה. לקנות את זה על הצופים. הראשון צרוקים אני קונה את זה. יאללה בוא נקנה את זה. אין לי מקום ברו, אין לי מקום. אוקיי, החתול הלך. לא היה לי מקום. בוא נפתח את זה. לא היה לי מקום. בוא נקרוא את זה. לא היה לי מקום. זה באסה? יאללה שגר עוד סיקרטים כבר, נו. מה הוא חונק? אוקיי, למה הכל היה בלאדרוט? למה הכל בלאדרוט, צופים? אוקיי, תעקו עכשיו, דם. עוד רגע, צופים. אתה בשרת שלי? לא, אני בשרת רנדומלי. אני בשרת פרטי רנדומלי, לא בשלי. השרת שלי יפוצץ באנשים.
קיצר, שישים איזה ריינבו. שישים איזה משהו טוב. וואו! ים. הראשון תסע מוקים מקבל הקדשה על מה שיוצא עכשיו, צופים. הראשון תסע מוקים מקבל הקדשה. וואו, רגע, מה? יצא לוס קקליטוס, צופים. יצא לוס קקליטוס. זה איבנט? כן, זה איבנט. יצא לוס קקליטוס. Los tung tung tungcitos. לוס טומטומטומסיטוס, צופים. יצא את זה עכשיו. מי רוצה את צופים? מי רוצה את זה? לוס טנטנטיקטוס. עושה טרייד? על מה טרייד? כן, עשיתי את הפיוז, אני חייב, כן, אני חייב. אני עשיתי את הפיוז. יצא את זה אבל. בלאד ספוטס? אבוקדו? נר. וואו! נכנס לשרת, תבוא אליי. אוקיי, אין בעיה, צ'אריזר. אין בעיה בכלל. מי רוצה את צופים? אני צריך משהו? כן, אתה יכול, תגיד לי מה אתה צריך. דאבל פיירוורקס. יאללה, שישגר עוד דברים. שישגר עוד דברים, נו. שישגר עוד דברים כבר, נו. זה שרה פרטי, כן, שרה פרטי. נו. מה אני אומר? תביא סיקט מחר אני אביא לך כבר סיקט. אין לי סיקטים כבר כמעט, חילקתי הכל. מחר אני אסיק עוד סיקטים. יש לי ברנון קול עכשיו. יש לי ברנון קול. נראה כמה יש לי פה. ג'ירפה סלסטי. מה יש פה? פה הסיקטים שלי. פה לי סיקטים. תביא לי כמה סיקטים. איזה כמה סיקטים? אין לי להפסיק כמה סיקטים. אין לי סיקטים עכשיו, נועם, אין לי סיקטים. פה למטה שלי פוצץ ושני סיקטים. וואלה חזק, איזה סיקטים יש לך? יאללה שוב. יאללה שיביא עוד איזה סיקרט. שיביא איזה סיקרט. בוא נשלח את הסיקטים שלו. זה יותר מדי סיקרט. מתי נגמר העברית עוד מעט. אוקיי, רק תעשה דברים טובים. כיסא ולבקה, כיסא מוציא 3 מיליון, אוקיי, כיסא של 3 מיליון, סבבה לגמרי. למה הוא לא משגר כבר הספיק הטוב? זה מה יבסס את הזמן. טרננל או טרננל. פיטרופה, טרמה סביבה. טוב, צהוב. בובודילו, קוקודילו. מה זה? יש פה ספיד? למה הוא לא משגר כבר סיקרטים? למה אתה רוצה לשגר סיקרט? הוא רוצה לתקן לי? חשבתי לא עכשיו. אני לא יכול עכשיו, כל האיבנטים פוצצים עכשיו. צריכים עוד איבנטים אבל. עוד סיקרט. שיביא סיקרט. שיביא כבר סיקרט. הוא יביא פטרופ. שיהיה בנזיני בנזיני. מי רוצה שנקנה את זה? מה הולך אוריאל? אבל ש... וואו, כל המשחק שלי יפות את זה.
התחיל ב-10. בוא ניתן בלגן על המסך שמופיע. מתי תעשה אותי ברובלוקס אחרי איבנט? מה הולך פה? מה? מה זה דבר הזה? מה זה מצטער? אסיק את מה? אתמול הוא לא חילק לבקות בכלל. טוב. חלש, בינתיים חלש. וואלה, בינתיים חלש לגמרי, כן. שיעשה כפול 4 בזה, למה הוא לא עושה את זה? עוד more time. Get rate, אוקיי. Let it get rate. דפודי סבבה, אין בעיה דפודי. קרקור, צופים. יעשה לי רגיל. אוקיי, יאללה, כנס תוך המחר. לא! אוקיי. גם, אוקיי, גליץ' עם חתול צופים. גליץ' עם חתול. לא. תפעל על הבומבודילו. לגנוד את זה או לא צופים. הראשון זה שר עוקב, אני קונה את זה. קרקור. למה לא נפל לבומבודילו, נו? בוא, תפילו עליו בומבודילו. אוקיי, לא משנה. וגם את הכיסא חזק. וואלה, חזק הכיסא. צופים. עושה טרייד, וואלה, לא כרגע. למה כל המשחק שלי בלאגים? יש איבנט, כי יש עכשיו איבנט. חכו רגע. אוקיי, בוא נעשה את זה כרגע. זה לא השרת שלי, אני לא יכול להכניס לך. יוד סיקרט או לא, צופים? מה אתם אומרים? זה נגמר האיבנט, עוד כמה דקות. אפשר משהו, אין לי כלום. רגע, אני רוצה עוד סיקרט אחד. לא, אני רוצה עוד איבנט. עוד משהו באיבנט. לא, אוקיי, רגע. אפשר משהו, אין לי כלום. נראה כבר צופים, חכו רגע. יש שם W, L, זה ה-L. אני צריך עוד סיקרטים. שווה עוד סיקרטים. אנחנו צריכים סיקרטים. כן, זה עולה. כמה זה נשאר לק? אין יותר לק אבל. אחד, שתיים, שלוש! כולם נספיק ב-1, 2, 3 בצ'אט של המשחק. וואלה, אנחנו חייבים את זה. חייבים עוד אחד, אבל שיעשה, איך קוראים לזה? תעשה כפול 4. אהבתי כל דבר, וואלה, לא, אנחנו נפלנו. אתה יודע כל דבר? לא. מומודילו קרוקודילו. יש לי ווינדוס. מה זה אומר? מה זה אומר? וואו. אוקיי, עושה עוד איבנט? עושה עוד איבנט, יופי. אבל לא קראתי מה הוא עושה רגע. Bombardiro crocodilo. Trallallero, Trallallero, trallallà. Trivi troppa triva. Tung sahur. Bombardiro crocodilo. מתי איבנט הבא? בשלישי. יש עדיין איבנט אבל.
Con sabor. Con sabor. רגע. אני צריך סיקרט, ספיר. המזל, כי יש לנו איבנט. מור קללו. לא, אני לא רוצה אור קללו, אני רוצה סיקרט. אתה התחיל לאבנט ב-10. אני רוצה עוד סיקרט. לא זרננה. יצא לך לקי בלוק, יצא לך כיסא, לא מאמין לך. לארי. ביום שישי זה שעה, נראה לי באותה שעה ב-10. שיבנזיני בנניני! היי, יו. אורקללו אורקלה. מה זה, יצא ללאבה? יצא גולדן. כן, תרים את זה. בוא, תרים את זה. לא, זה לא ירים את זה. לא, כל שתי מילים אותי. תפסיקו להעיף אותי. אורקללו אורקלה. נשאר את זה, נו! די עם אורקללו אורקלה הזה כבר. טוב. היה לנו... אוי, לא. תודה על הנקרא. הראשון ששם עוקב, אני קונה את זה! אורקללו אורקלה. בוא, לא רוצה את האיבנט הזה, אני רוצה את האיבנט של האורקללו אורקלה. זה היה שעוד איבנט, כן. טריפי טריפה. וואלה, מצב קשה ביותר. טריפי טרופי! ברו. אני מלא דברים טובים. איזה דברים טובים. יאללה, קיצר, שעבי את סיקרט. קיצר, שלח פה. לא. בוא. נגמר האיבנט עכשיו? לא, ברו. למה?